שלום לכולם, אז הנה אנחנו עם עוד סרטון עם פורטי נדל"ן. היום אני רוצה לדבר על העניין של לוח סילוקין, לוח שפיצר, שזה בדרך כלל מה שרובנו עושים בעסקאות שאנחנו חותמים עליהן משכנתה. כמובן שיש עוד אופציות, והכל כמובן על בסיס יועץ משכנתאות. אנחנו לא חוסכים בדבר הזה, אנחנו לוקחים יועץ משכנתאות מומחה ותיק שיודע את העבודה שהוא עושה. כולנו מכירים את התופעה שאנחנו עכשיו, או לא כולנו, אבל חלקנו, נכנסים בעצם למהלך של משכנתה, לוקחים משכנתה, משלמים את המשכנתה 5-7 שנים, ורוצים עכשיו לבוא למכור את הבית ולסלק את המשכנתה, והנה אנחנו משלמים כל חודש, נגיד 3,000 שקל, 5,000 שקל, ואנחנו מגיעים אחרי 3 שנים, אנחנו רואים שהקרן לא ירדה, או ירדה במקצת. איך הדבר הזה עובד ולמה זה ככה? יש מה שנקרא לוח שפיצר. מה זה אומר לוח שפיצר? זה בעצם הלוח סילוקין, אחד הסוגי לוחות סילוקין שאנחנו מדברים עליהם. בלוח שפיצר מה שקורה שבעצם אנחנו משלמים כל חודש לאורך כל המשכנתה שלנו, אנחנו משלמים בערך את אותו הסכום, לדוגמה 3,000 שקל, 5,000 שקל, אבל בתחילת הדרך רוב הסכום שאותו אנחנו משלמים יהיה הריבית שאנחנו משלמים לבנק. ולאורך כל השנים כשאנחנו ממשיכים לשלם, לאט לאט המאזן הופך מזה שיש לנו רוב הכסף זה ריבית וחלק זה הקרן, להפוך שיהיה הרוב קרן וקצת ריבית. ולכן הדבר הזה באמת יש בו משהו שהוא קצת מבאס, שאתה משלם 3,000 או 5,000 שקל בחודש, והרוב, אשכרה הרוב, זה ריבית. לכן אנחנו צריכים כל פעם לבוא ולעשות את המחשבון שלנו, את הבדיקה שלנו, אם העסקה היא בסופו של דבר כדאית או לא. אמר לי פעם מישהו חכם, אל תסתכל כמה הבנק מרוויח, או אל תסתכל כמה הבן אדם שנותן לך את השירות מרוויח, תסתכל כמה אתה מרוויח. כלומר, אם נגיד אני בא עכשיו ומשלם לדוגמה לבנק על כל המשכנתה, אני משלם לה 500,000 שקל, לדוגמה. אבל אני בסופו של דבר מכל העסקה הזאת מרוויח 1.5 מיליון שקל, אז בסדר, עם כל הצער שבדבר אני אשלם לבנק את 500,000 שקל, אבל אני אצא עם 1,000,000 שקל. או לדוגמה, אם אתה עכשיו משלם ליועץ משכנתאות 7,000 שקל על ייעוץ, אבל אתה מרוויח מזה 150,000 שקל, אז משתלם לשלם 7,000 שקל ולהרוויח 150,000 שקל. כלומר, אל תסתכל בעצם בכמה בן אדם שנותן לך את השירות מרוויח, אלא תסתכל כמה אתה מרוויח. ואם לך זה עושה שכל ואתה מבסוט מהעניין ואתה מרוויח מזה מה שאתה רוצה, תחתום על העסקה, רוץ על זה. אם לא, אז לא. אבל תמיד יש לנו פסיכולוגית את התחושה הזאת של מה אני משלם עכשיו לעורך דין, ככה וככה כסף. מה אני משלם ככה הרבה כסף ליועץ משכנתאות, מה אני משלם ככה לליווי משקיעים, מה אני משלם ככה לבנק. אנחנו צריכים לצאת מההסתכלות הזאת. ההסתכלות הזאת רק תתקע אותנו. בן אדם יכול לבוא ולהגיד, אני רוצה לקנות רכב, ואז הוא אומר, יש כזה בן אדם שעוזר לך לקנות רכב כי אתה לא מבין ברכב ואין לך זמן ביום וזה, והוא לוקח 7,000 שקל לקנות רכב. ואז אנשים מה עושים? נתקעים עם זה 20 שנה לא קונים רכב, או שקונים רכב דפוק כי הם לא באמת בררו טוב. בסופו של דבר שווה לנו לעשות כל מיני דברים בחיים, שבעצם אנחנו משלמים כסף לבן אדם והוא עושה לנו את העבודה בצורה הטובה ביותר, ולא לחשוב כמה הוא מרוויח, אלא לחשוב כמה אנחנו מרוויחים. אם אנחנו לא מרוויחים, לא נעשה את זה. ואם אנחנו כן מרוויחים, אז נעשה את זה בגדול, ונשלם מה שצריך, ונרוויח מה שצריך. עד כאן בעניין הלוח שפיצר. אני שוב אומר, הלוח שפיצר זה בעצם שבתחילת המשכנתה אנחנו משלמים הרבה כסף על הריבית, וככל שהזמן עובר אנחנו משלמים פחות.